שתי דקות. זאת ההתחלה. הגענו לשעת האפס. אולי תגיד כמה מילים לציין את האירוע? אין לי מה להגיד. זה כבר מתחיל להיות מרגש. תראה מה השגנו. מהגג הזה אנחנו נצפה בקריסה הכלכלית הגדולה. צעד נוסף לשוויון גלובלי. איך אני שמח שאתה פה איתי. טיילר, אני מתחנן לפניך, אל תעשה את זה. אני לא עושה את זה. אנחנו עושים את זה. זה מה שאנחנו רוצים. לא, אני לא רוצה את זה. נכון. שאתה חסר משמעות עכשיו. אתה הכל בתוך הראש שלי. אתה הכל בתוך הראש שלי. אתה זיה מזוינת, למה אני לא יכול להיפטר ממך כבר? כי אתה צריך אותי. לא, אני לא צריך אותך. אתה יצרת אותי. אני לא יצרתי איזה אלטר אגו לוזר כדי שאני ארגיש יותר טוב. קח אחריות. אני לוקח אחריות, טיילר. אני אחראי לכל זה ואני מקבל את זה. אני מתחנן בפניך, תבטל את הכל די. עכשיו. אני אכזבתי אותנו פעם. כמה רחוק אתה הגעת בזכותי? אני אעביר אותנו את זה. כמו תמיד אני אסחב אותך צועק ובועט. בסוף אתה תודה לי. אני מודה לך, באמת. תודה על כל מה שעשית בשבילי, אבל זה יותר מדי, אני לא רוצה את זה. אז מה אתה רוצה? אה? לחזור לעבודה מחורבנת שלך? לעולם הדירה, לראות סדרות טלוויזיה? לך תזדיין, אני לא חוזר לשם. זה לא קורה עכשיו. טוב, די, זה כבר קורה, אז תשתוק. זה לא קורה עכשיו. 5 שניות. אתה רואה טוב? 3 2 1. מה קורה? איזה חובבנים. זה לא אמיתי. אתה לא אמיתי. האקדח אפילו לא ביד שלך, הוא ביד שלי. יופי לך. אבל זה לא משנה כלום. איך אתה עושה את זה? אתה סתם משהו בתוך הראש שלי. אתה סתם הזיה מזוינת. לך תזדיין, אולי אתה הזיה שלי? אוי אלוהים, למה? מה למה? למה אני לא יכול להיפטר ממך כבר? למה אני לא יכול פשוט לעשות שתיעלם? אתה צריך אותי. לא, אני לא צריך אותך. אני לא צריך אותך. אתה יודע? אני מודה לך. באמת, תודה על כל מה שעשית בשבילי, אבל אני לא צריך אותך יותר, אתה מבין את זה? ג'ק. אני יודע שאני יכול להיות אנוכי לפעמים. אוקיי? אני לא עיוור לכישלונות שלי. לא! למה אתה עושה את זה? אני עושה את זה בשביל שנינו. בבקשה, תבין. אני לקחתי כל מה שאפשר מכל זה, ואני לא צריך אותך יותר. אם אני עוזב אותך עכשיו, אתה חוזר בדיוק לאיפה שמצאתי אותך. לא, אני לא. אני לא. טיילר, אני לא... די, נו, אתה כן! אתה יודע שאתה כן. אתה יכול לחיות עם זה? למה אתה מכוון אקדח לראש שלך? זה לא הראש שלי, טיילר. הראש שלנו. זה מעניין. איפה אתה מתכוון להתקדם? זה ילד איקאה. זאת הדרך היחידה להיפטר ממך. מה? היי, זה אתה ואני. חברים? טיילר, תסתכל עליי. סיימתי איתך. מה זה הריח הזה?